לסיפור שממשיך להסעיר את אמריקה, פרשת חטיפתה של אימה של העיתונאית סבנה גטרי. הלילה פרסמו הרשויות סרטון ששוחזר ממצלמות האבטחה של ננסי גטרי, ובו נראה החוטף. למשטרה אין עדיין קצה חוט, המשפחה ממשיכה להתחנן, תחזירו לנו את אימא. מכתבים ובהם בקשות כופר באמצעות ביטקוין, אמנם התקבלו בכלי תקשורת שונים, אבל לא ברור אם החוטף האמיתי עומד מאחוריהם. נצלול עכשיו קצת לסיפור הזה באמצעותך. בצלאל רביב איתן, מנכ"ל חברת ליונסגייט נטוורק, חברה שעוסקת בחקר פורנזי של הונאות סייבר ומטבעות דיגיטליים. שלום. שלום. אתה מכיר מקרוב את הפרשה הזאת? אנחנו מכירים מקרוב את הפרשה הזו, אנחנו עוקבים מקרוב, ואנחנו כמובן זמינים לסיוע בנושא הזה מול law enforcement. אתם גם ממש עובדים איתם? עם המשטרה המקומית? עם הרשויות המקומיות? בסיפור הזה? אנחנו הצענו את העזרה שלנו כמובן, בכל מה שקשור למחקר הפורנזי. יש לציין שעד לרגע הזה לא נמסר לאף אחד מלבד רשויות האכיפה הפדרליות, כתובת הארנק שבעצם סיפק התוקף, ולכן אנחנו בסטנד-ביי. בעצם כתובת הארנק, ברגע שהיא נחשפת, וזה מה שטענו כל הזמן, יש המון מודיעין שאפשר לקרות רק מקבלת הכתובת, ולעשות כמובן פרובינג של שליחת סנט אחד קטן לאותה כתובת, ולמשוך המון מידע שיכול לספק סיוע. שזה בעצם מה שהחברה שלכם עושה במקרים כאלה. כלומר, המחשבה היא שבבקשות כופר כאלה, ביטקוין ומטבעות דיגיטליים הם יותר בטוחים מכסף מזומן או דרכים אחרות, אבל בעצם זה לא המצב. זה בדיוק הפוך. בעצם יש מיתולוגיה אדירה סביב טכנולוגיית הבלוקצ'יין ומטבעות קריפטוגרפיים. מיתולוגיה כמיתולוגיה פשוט מבוססת על מידע שהוא שגוי. הרבה פנטסי. בסוף היום חשוב להגיד שהכל נורא שקוף, הכל נורא ידוע, וחשוב להגיד שכל מטבע שזז, בצלאל איתן רביב, אנחנו חייבים לסיים, נגמר לנו הזמן, מתנצלת, אבל תודה רבה לך על הדברים האלה, כאמור הסיפור שמסעיר את ארצות הברית. תודה רבה, ליונסגייט נטוורק. זאת החברה.